המשבר הכלכלי המתמשך, הפוקד את מדינות איחוד האירופי מאז 2008, משליך באופן ישיר על ישראל. כמדינה ששליש מסחר החוץ שלה מופנה לאירופה, לישראל יש סיבה טובה מאוד לדאגה. אחת התרופות לבעיה הזאת מונה בהגדלת הסחר של ישראל עם הכלכלות המתפתחות באסיה, בעיקר הודו וסין, הרעבות לטכנולוגיות ישראליות. סין למשל קיבלה החלטה עקרונית לאמץ חדשנות טכנולוגית ולייצר מוצרים טכנולוגיים מתקדמים ולא רק לשמש כבית חרושת הזול של העולם. מצב זה מזמין שיתוף פעולה הדוק עם סין, שהפכה לאחרונה לכלכלה הגדולה בעולם. עד שסין תהפוך למתחרה של ישראל, אפשר לנצל את פערי הטכנולוגיה בינינו לבינם, כדי לשווק לה ידע וטכנולוגיה שהיא נזקקת לה. מבחינת ישראל, סין מציעה לא רק תשתית יצורית זולה, שוק ענק והטבות כלכליות, אלא גם ערוץ שיווק למדינות שלישיות שלישראל אין גישה אליהן. הוא הדין לגבי הודו, שאומנם פועלת באופן שונה מסין, אך גם היא מייצגת שוק ענק וערוצי גישה לשווקים שלישיים. בשתי המדינות הללו, יצואנים ישראלים נדרשים להתגבר על שורה של בעיות, כמו פערי תרבות, תרבות עסקית, רגולציה מקומית ובירוקרטיה סבוכה. אבל מדובר בקשר מבטיח מאוד, אשר יכול לתת תנופה נוספת לטכנולוגיה ישראלית בשווקים הבינלאומיים.